חופש הבחירה. אנחנו רואים שבטבע פועלים חוקי ברזל. המערכת הזו כובלת אותנו ולא מאפשרת לנו לזוז בצורה חופשית, אפילו לא מילימטר אחד, לשום כיוון. איני בוחר כאן להיוולד, איפה על פני כדור הארץ. זמן הלידה, המאה ה-20, ה-21, את משפחתי, את הסביבה החברתית שלי, את התורשה, את תכונות האופי ואת המוות בסופו של דבר. אז מה קיבלנו? אם כל היקום הוא מערכת של חוקים שלא ניתן לשנותם, אז איפה האני בכל התמונה הזו? איפה הבחירה החופשית שלי? בואו נבחן את הגורמים המשפיעים על הבחירה שלנו. הגורם הראשון, המצע. כל פרט או תופעה בטבע לא נולדים יש מאין. לדוגמה, הקרח נוצר ממים, צמח מתפתח מזרע, ואנחנו ממשיכים את הורינו. המהות שקובעת את מגמת ההתפתחות של כל תופעה היא נקראת מצע. המצע של האדם הם אוסף תכונות שאנחנו מקבלים במתנה מאבותינו. זה לא המראה החיצוני בלבד, אלא גם האופי. רעיונות, מחשבות או רגשות נמסרות לנו מדורות העבר בצורת תכונות מסוימות כפוטנציאל המחכה למימושו. הגורם השני, התכונות שאינן משתנות. חלק מהתכונות שתמונות במצע אינן משתנות. לדוגמה, מזרע חיטה יכולה לצמוח חיטה בלבד ולא קקטוס. לדוב ייוולד גורדובים שלעולם לא יהיה פרה. ומה עם האדם? נניח ונולדת בעל כישרון למוזיקה, אז לא תרצה להיות פוליטיקאי. ישנה הסבירות שתהיה מוזיקאי או מלחין, למרות שזה אינו מחויב המציאות. בדבר אחד אין ספק, הנטייה למוזיקה תישאר. אבל התפתחות התכונות הטבעיות תלויה כבר בסביבה שבה האדם גדל. הגורם השלישי, תכונות שמשתנות. בכל מצע קיימות תכונות שאופן התפתחותן אינו קבוע מראש. לדוגמה, גובהם של שיבולי החיטה שיצמחו מהזרע יהיה תלוי באיכות הקרקע, כמות המים, האור וכו'. באותו אופן, התכונות הפנימיות שלנו יכולות להתפתח במידה מרובה או מועטת או לא להתפתח כלל. לדוגמה, הנטייה לקמצנות לא תתגלה במידה והחברה תיתן לאדם ביטחון מלא בהשגת כל צורכי קיומו, ולא תאריך את הקמצנות כתכונה חיובית. אם כן, מהי המסקנה? האדם תלוי לחלוטין בסביבה. הגורם הרביעי, השפעות חיצוניות. הסביבה שבה מתפתח המצע נמצאת בסביבה גדולה או רחבה יותר שמשפיעה גם היא על המצע. לדוגמה, התחממות גלובלית יכולה להשפיע בצורה שלילית על איכות הקרקע, כמות המים, האור, מה שבסופו של דבר ישפיע על התפתחות החיטה. הסביבה הרחבה יותר פועלת על הסביבה הקרובה אליי, ודרכה עליי. אם ניקח לדוגמה את הכלכלה העולמית, אז אותה נטייה לקמצנות יכולה להחמיר בתנאי משבר כלכלי. ובכן, ישנם ארבעה גורמים הקובעים את שלבי התפתחות של כל בריאה שהיא. הראשון זה המצע, כלומר, מה שתמון בנו עוד טרם לידתנו וללא הסכמתנו. אבל בכל הקשור לגורמים האחרים, יש לנו בחירה באמצעות בחירה של סביבה נכונה. כלומר, זו שתפתח בי את אותן התכונות שהייתי רוצה שיהיו לי. וכך אנחנו יכולים לשנות את חיינו ולהפוך אותם מדרך קשה למסע מרתק.